אהלן חברים, תודה שאתם כאן איתי בעוד סרטון. מי מכם שמכיר אותי יודע שאני עוסק בתחום העסקי והפיננסי משנות התשעים. ולשעבר ממקימי היחידה לייעוץ פנסיוני ומנהל מחוז באחד הבנקים המובילים במדינה. על הרקע הזה, היום אני הולך לדבר איתכם על טיפים כלכליים שיעזרו לכם להשאיר אצלכם יותר כסף בכיס, רגע לפני שמסתיים את שנת המס. אם עדיין לא עשיתם את זה, יירשמו עכשיו לערוץ. כדי שתרוויחו ממני כל הזמן תכנים איכותיים שיעזרו לכם להגדיל את הרווחים ולשאיר אצלכם בכיס יותר כסף. יש עוד סרטונים שממתינים לעלות לאוויר בשבועות הקרובים. אז ירשמו עכשיו, לחצו גם על הפעמון כדי לקבל התראה בכל פעם שסרטון חדש שלי עולה לאוויר. וכמובן, אם אתם אוהבים את הסרטונים, עשו לייק, השאירו תגובה. יאללה, תנו סימן שאתם אוהבים את זה. אז בואו נתחיל. הטיפ הראשון הקדימו הוצאות עתידיות לשנת המס הנוכחית. עבור בעלי העסקים שהעסק שלהם בצמיחה, בגידול, שמזהים את הגידול בהכנסות, וגם עבור בעלי העסקים שיש להם הוצאות קבועות, שהם גם ככה משקיעים סכומי כסף ברכישת שירותים, כמו שיווק דיגיטלי, תשלומים קבועים לספקים, הקדימו את ההוצאות לשנת המס הנוכחית. כך תקטינו את תשלומי המס שלכם השנה לטובת שירותים שממילא תרכשו עבור העסק שלכם לשנה הבאה ובכך תשלמו פחות מיסים מה שאומר שתשאירו אצלכם בכיס הרבה יותר כסף. דבר נוסף, ודאו שהכנסתם את כל ההוצאות של שנת המס הנוכחית. הרבה פעמים קורה שעצמאים שוכחים להעביר לרואי החשבון חשבוניות של הוצאות ואז מפספסים. הטיפ השני כספים שאמורים להיכנס אליכם, העבירו במידת האפשר לשנת המס הבאה. בדקו עם חלק מלקוחותיכם את האפשרות, במקרה שנוח להם, לדחות את התשלומים המיועדים לכם לשנת המס הבאה. אמנם יש סיכון בזה. האמת, אני אישית חושב שהסיכון הוא שיכול להיות שיהיו כאלה שאולי יסכימו שנדחה את האפשרות לקבל מהם את כסף לשנה הבאה, ומי יודע אם יהיה להם כסף בשנה הבאה. לכן צריך להיות זהיר. ולא לעשות את זה עם כל אחד מהלקוחות שלכם, אלא רק עם אלה שאתם בטוחים במאת האחוזים, שבוודאות יהיה להם כסף לשלם לכם בשנה הבאה. ובעצם מה זה נותן? אם אנחנו דוחים הכנסות לשנה הבאה, בעצם השנה הרווחנו פחות. מכאן שנוכל לשלם פחות מס, והנה שוב השארנו אצלנו בכיס יותר כסף. הטיפ השלישי היא הפקדה לפנסיה חובה לעצמאים. אחרי שהמדינה חוקקה את החוק פנסיה חובה לעצמאים, עצמאי שלא הפקיד מספיק בהתאם לתקנות פנסיה חובה לעצמאים בשנת המס הקודמת והנוכחית, יכול וצריך לבצע את ההשלמה בשנת המס הנוכחית, וכמובן לבקש מקרן הפנסיה שיוך של הכספים בהתאם לחוסר של אותה שנה. כי במידה ולא, המדינה קונסת אותו ב-500 שקלים. אז כמה עצמאי יכול להפקיד לפנסיה? בגדול, עצמי יכול להפקיד לפנסיה 16.5% מההכנסה של 211,000 שקלים בשנה או ההכנסה בפועל הנמוך מביניהם. בנוסף, הוא יכול להפקיד עוד 3.5% לטובת כיסוי של אובדן כושר עבודה. אז איך תדעו כמה באמת אתם צריכים לשלם? אם ההכנסה השנתית היא עד 62,000 שקלים לערך, צריך לשלם בשנה מבחינת פנסיית החובה 2,743 שקלים לשנה. ברגע שעוברים את אותם 62,000 שקלים, שהמשמעות היא 4.45% מההכנסה. ולכן, סך הכל 2,743 שקלים לשנה. ברגע שחצינו את ההכנסות מעל 62,000 שקלים בשנה, אז אנחנו צריכים לשלם כבר 12.55%. המשמעות היא... אם אנחנו מדברים על סדר גודל של עוד 120-130 אלף שקלים, אנחנו מדברים על עוד הפקדה שנתית של 7,740 שקלים. סך הכל, גם אם הרווחנו 200-300 או יותר אלף שקל בשנה, אוקיי? המקסימום שהמדינה מחייבת הוא 10,500 שקלים בשנה לשלם. זה מה שהמדינה מחייבת למי שחל עליו חוק. של פנסיית חובה, זה אומר שהוא עצמאי. עד כאן דיברנו מה המדינה מחייבת בפנסיה חובה לעצמאים. מה המקסימום שהוא יכול להפקיד וליהנות מהטבת המס. עד כאן הטיפ השלישי שמדבר על ההפקדות לפנסיה. גם פנסיית חובה לעצמאים וגם מי שיכול ורוצה ומבין את החשיבות שבעניין, להפקיד את המקסימום שיוכר לו במס. הטיפ הרביעי הוא הטיפ שכל העצמאים אוהבים. הטיפ מדבר על ההפקדות לקרן ההשתלמות. הרבה עצמאים שהם אפילו עוסקים פטורים לא מכירים את האפשרות להפקיד לקרן השתלמות. יש איזושהי טעות רווחת שרק אם אתה עוסק מורשה אתה יכול להפקיד לקרן השתלמות. אז זהו שלא. גם אם אתה עוסק פטור אתה יכול להפקיד לקרן השתלמות. אז מה גובה ההפקדה לקרן השתלמות? 4.5% מההכנסה, דרך אגב, אפשר להפקיד גם 7%. היתרונות זה כסף שנחשב כהוצאה עבור העסק. אפשר למשוך אותו אחרי 6 שנים. בסוגריים אפשר, אבל לא כדאי. והיתרון הוא שכל ההפקדות שהופקדו לקרן עד התקרה פטורות ממס על רווחי הון. עוסק מורשה יכול להפקיד 7% מההכנסה המקסימלית של 264,000 שקלים או הכנסתו בפועל הנמוך מביניהם. שוב, זה רק מה שיוכר לו במס. יחד עם זאת, גם אם אתם עצמאים בהכנסה של 150,000 שקלים, ועל פניו מוכרים לכם במס רק 7% מהסכום הזה, שזה אומר 10,500 שקלים, תוכלו להפקיד את המקסימום שהם 18,480, שזה אותם 7% מהכנסה מקסימלית של 264,000. אמנם הסכום העודף בין ה-10,500 ל-18,480 לא יוכר כהוצאה, אך יחד עם זאת בזמן משיכת הכסף אחרי 6 שנים לא תשלמו מס על רווחי הון על כל הסכום. הטיפ החמישי מיועד למי שמעסיק עובדים. במידה ואתם מעסיקים עובדים, יש לוודא שהושלמו כל ההפקדות הפנסיונית עבורם לשנת המס הנוכחית. דרך אגב, עובד שהתחיל לעבוד אצלכם משנת המסה הנוכחית, במידה והגיע אליכם עם תוכנית פנסיונית קיימת, פנסיה או ביטוח מנהלים, חלה עליכם החובה לשלם לו רטרו עבור התנאים הפנסיוניים הללו, החל מתום שלושה חודשי עבודה או סוף שנת הכספים. צריך לוודא שגם מלוא כספי הפיצויים נפקיד לאותם הפרשות פנסיוניות של העובדים. הטיפ השישי מדבר על המעבר בין עוסק פטור לעוסק מורשה. הוא קשור לעניין של תמחור ותכנון התזרים. אם ההכנסה שלכם השנה עברה את הרף של כמאה אלף שקלים, זה טיפה יותר, אתם משנים סטטוס מעוסק פטור למורשה. ואז אתם כבר מחויבים לשלם 17% מע"מ, שאותו אני ממליץ הרי לגלם במודל התמחור. בהקשר הזה צריך לזכור, שגם מאותו רגע אתם גם יכולים להתקזז על המע"מ שאתם משלמים בגין ההוצאות שלכם. מה שחשוב הוא, שאם אתם עוסקים פטורים ונשאר עוד תקופה קצרה עד לסוף השנה, תתייעצו עם רואה החשבון שלכם, מה בדיוק הייתה ההכנסה שלכם עד כה, ובמידה ויש אפשרות שאתם מגיעים כבר לאותם 100,000 שקלים או מתקרבים לזה, אולי כדאי לדחות את ההכנסות לשנה הבאה ולהישאר פטור השנה. ולא להתחיל להיות עוסק מורשה לקראת סוף השנה. ועכשיו טיפ כללי בהקשר של ההמלצות הפנסיוניות וגם המעבר מעוסק פטור לעוסק מורשה. אני ממליץ מאוד להתייעץ עם רואה החשבון שלכם, עם יועץ הפנסיוני שלכם, כדי לדעת מה בדיוק כדאי לעשות במקרה הפרטי שלכם. הטיפ השביעי והאחרון לסרטון הזה מדבר על העניין של המימון. חשוב מאוד לבדוק את האפשרות להוזיל את העלויות של ההלוואות לעסק. הרי בסוף כל עסק מושתת על מימון. מומלץ לבדוק בבנק שלכם, ולפחות בעון בנק נוסף, את נושא ההלוואות לעסק. האם תוכלו להוזיל את העלויות שלהם? חשוב לדעת באיזה ריבית ההלוואה הקיימת שלכם. למשל, לקוחות שאני פוגש לעיתים, אנחנו מגלים ביחד שגובה ההלוואות שהם לקחו, הריביות שלהם הן ריביות מאוד גבוהות של 7, 8 ולפעמים גם הרבה יותר אחוזים. ומצד שני, עכשיו הריביות הרי ירדו. זה בדיוק ההזדמנות להתמקח עם הבנק ולבקש הוזלה בריבית. אפשר גם לגשת לבנק אחר הרי, ולשאול מה הטבות שאפשר לקבל הרי אם עוברים אליו. אם עוברים אליו, אם פותחים חשבון נוסף. ככה שבסופו של דבר, גובה הריבית הוא פרט חשוב. יחד עם זאת, יש אפשרות גם לבצע פריסה של החוב. ככה שיעזור לנו בתזרים של ניהול העסק. העניין של המימון הוא קטע מהותי לניהול העסק. זה משהו שחשוב להקדיש לו את הזמן, את החשיבה ואת התכנון שלו. זה יכול לחסוך לכם הרבה מאוד כספים, גם בטווח המיידי וגם בטווח הרחוק. בנוסף, לקראת השנה החדשה חשוב לתכנן כמה כסף אנחנו צריכים לצורך ניהול העסק. אם זה רכישת מלאי, אם זה לשלם לספקים או לרכוש... פעילות דיגיטלית שתקדם את העסק שלנו ככה שנוכל לדעת כמה הצרכים המימוניים שלנו לעתיד של העסק שלנו. לשנה הקרובה? טוב חברים, אלה היו שבעה טיפים כלכליים שכדאי לכל בעל עסק להכיר וליישם לפני סוף שנת המסה הנוכחית. אם עדיין לא עשיתם את זה, יירשמו עכשיו לערוץ היוטיוב שלי כדי שתרוויחו ממני את כל התכנים האיכותיים שיעזרו לכם להגדיל את הרווחים ולהשאיר אצלכם בכיס הרבה יותר כסף. בהצלחה לכולם!